אני יכול להזמין כל אחד מהם עם צ'יפס. אוקיי. מה כדאי? אני לא יודע. לא יודע, אני כאילו תפסתי ראש על הדבר הזה. עזוב, בסדר, אתה מה שאתה תגיד לי. מה כדאי לי? אתה רוצה המבורגר? אין בעיקריות משהו מעניין חוץ אז לך על זה נראה מעניין. זה כל אחד עם תוספת אחרת. לא, זה או תוספת אחרת או צ'יפס. אבל כאילו או שאני לוקח 3 כאלה או שאני לוקח אחד רגיל. קח אחד רגיל. אחד רגיל עדיף? כן. אני רוצה למות היום. בואו אנחנו הולכים לעשות את זה הרבה. צרחת זה. למה מרים את הטלפון? נגפה כזה, מצלם אותנו, נכון? לא, גם אני ככה. זה מקבל זונה. אבל אתה רואה שאני מצלם אותו, מה אתה בוחר? תחייכו. אכל זין, מה אני? גם אני יכול, גם אני. באמת שאני יכול. מידת צליעה לבחירה. מצלם את ילד כשילד מצלם אותי. הוא לא מצלם אותך. באמת? בוא נעשה לו זומי. זומי לפנים. או לזין. לפנים. אתה בטוח שאנחנו נקבל את הקינוח הזה? קינוח אז במתנה בהזמנת אונליין מעל 120 שקל קבלו קינוח במתנה. כן, אם חושבים בהזמנת אונליין מעל 20 שקל. איזה גבינה אתה אוהב? אבל בטוח כאילו, הם לא ישכחו משהו, שפה איזה קאץ'. תגיד לנו שזה יבוא אחרי האוכל. לא, אני לא יכול לדבר איתם, זה הקטע. לא מטומטם, אז יש 2 משלוחים. חכו שאני שם לאכול ואז ישלחו את הקינוח עם הזמנה. לא, כי אם עכשיו הוא יבוא עם האוכל והוא לא יביא קינוח, אין לנו מה להגיד לו, כאילו. זהו. לא, אפשר להתלונן לליאב. נו, ומה הוא יעשה? להתלונן. אנחנו נתלונן שאין קינוח.